אהלן וברוכים השבים לעוד סרטון שלי, והיום אני הולכת לענות על השאלה, או יותר נכון על הטיעון של אנשים שאומרים אני כבר שנה בטיפול וזה לא עוזר לי, הייתי 3 חודשים בטיפול וזה לא עזר לי, הייתי בטיפול כזה, זה לא עזר לי. בעצם לענות על הבעיה של אנשים שנמצאים בטיפול והטיפול לא עוזר להם, ואז הם מרגישים חוסר אונים. אז למה זה קורה? איך אפשר לפתור את זה? איך להתמודד עם זה? מה באמת הבעיה? מה צריך לעשות? אז בואו נעשה רגע פתיח קצר ונתחיל. אז הרבה פעמים אנשים כותבים, אומרים לי, משתפים, שהם נמצאים בטיפול כבר הרבה זמן, או היו בטיפול כלשהו הרבה זמן, וזה לא עזר להם, ואז הם מרגישים מיואשים. הם מרגישים שטיפול כנראה לא יעזור להם, מרגישים חוסר אונים, ולא יודעים מה לעשות. אני נפגש עם פסיכולוג כבר שנה, זה עזר לי קצת, אבל לא עד הסוף, אני עדיין מתמודד עם אותם דברים, אני עדיין נמצא באותה סיטואציה. נפגשתי עם מטפל NLP, עשיתי 10 פגישות איתו, זה לא עזר לי, אני לא יודע מה לעשות, לאן ללכת, איזה טיפול יכול לעזור לי. שאלות האלה חוזרות הרבה, לא רק על NLP, לא רק על פסיכולוג, גם טיפולי CBT, גם טיפולי EMDR, גם פסיכותרפיסט, גם טיפולים הוליסטיים, רוחניים, דיקור וכו'. כל סוגי הטיפול, תמיד יש אנשים שאומרים, אני בטיפול כבר כך וכך זמן, אני בטיפול כבר, או הייתי בטיפול תקופה מסוימת, הייתי בכמה טיפולים וזה לא עזר לי. ואז זה מתפצל לשניים. אנשים שלא יודעים מה לעשות, ואנשים שמשחררים ואומרים יאללה זהו, המצב שלי ככה, אני אשאר ככה כל החיים, משלימים עם המצב, לא מנסים יותר שום דבר, לא רוצים יותר לעשות כלום, גם לא מחפשים שום דבר. הם יחיו עם המצב כמו שהוא וזהו. אז אני דווקא פונה לאנשים שלא איבדו תקווה ואומרים, הייתי בטיפול, זה לא עזר לי, מה עליי לעשות? מה עשיתי לא נכון שהטיפול בעצם לא עזר לי? ואיך אני יודע שהטיפול הבא כן יעזור לי? או אולי בכלל טיפולי שיחה לא יכולים לעזור לי. זאת אומרת, להבין קודם כל מה הבעיה. קודם כל, הבעיה היא שכנראה המטפל הזה לא התאים לך. או אולי שיטת הטיפול לא התאימה לך. הרבה אנשים שהצליחו לצאת ממצב שהם היו נמצאים בו, כמו חרדה או דיכאון או דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, הלכו בדרך כלל לכמה וכמה טיפולים. זה לא אומר שהמטפל הראשון או הטיפול הראשון שתהיו בו יעזור לכם ב100%. גם יכול להיות שהטיפול יעזור לכם ב20%, וזה גם בסדר, ואולי אפילו 80%, וזה מעולה. זה לא אומר ששם זה נגמר. יכול להיות שעשיתם דרך עם המטפל, והגעתם לאיזושהי נקודה שזה הגבול שלכם, של החיבור ביניכם. וזה בסדר, ואז זה אומר שפשוט צריך להחליף מטפל, או אולי שיטת טיפול ולנסות משהו אחר, ולהשלים את זה. אפשר להגיע ל100%, זה אפשרי. אני בכללי בעד שילוב, אני תמיד אומרת, תשלבו כמה שיטות. בסדר, אתם עושים טיפול נגיד NLP, יופי, אז תלכו, אפשר גם לשלב נגיד פסיכותרפיה. אם אתם הולכים נגיד לטיפול של שיחה, אז אפשר גם לקחת נגיד טיפול שהוא יותר רוחני, אולי נגיד לעשות דיקור ופסיכותרפיה, לא חייב לעשות את זה גם באותו זמן, לא חייב כאילו פעם בשבוע עם זה ופעם בשבוע עם זה. לפעמים מה זה לפעמים? זה יותר מדי. אפשר לעשות נגיד תקופה בטיפול הזה, ואז להרגיש אולי שהגעתי לאיזשהו מיצוי של הטיפול, אז לעבור לטיפול אחר ולנסות משהו אחר. בכללי זה ריפוי לנפש, זה תמיד טוב. גם אנשים שלא סובלים מחרדה, דיכאון או דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, מומלץ לטפל בנפש, זה חשוב. כמו שאנחנו עושים כושר כדי לשמור על הבריאות שלנו, כמו שאנחנו דואגים לאכול בריא כדי לשמור על הגוף שלנו, אותו דבר גם עם טיפולים לנפש. זה לא חייב להיות טיפולי שיחה כל הזמן, זה יכול להיות כל מיני טיפולים שמשחררים לנו דברים מהנפש שלנו. זה מאוד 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 חשוב. כמו שאנחנו לא עושים ספורט כשאנחנו מרגישים רע, אנחנו עושים ספורט באופן כללי. לפחות רובנו משתדלים או מודעים לזה שצריך לעשות ספורט
בלי קשר למצב הפיזי הגופני שלי, שזה בעצם לשמור על הבריאות שלי. אז ככה אותו דבר גם עם טיפולים נפשיים. חוץ מזה, יכול להיות שבעצם הייתם אצל מטפל שלא מתאים לכם, או שהוא לא מתמחה בכלל בבעיה שלכם. לפעמים מגיעים אליי אנשים שאומרים לי, אוקיי, הייתי אצל פסיכולוג שנה, לא עזר לי, אני לא מאמין ששום טיפול שיחה יכול לעזור לי, כי הייתי אצל הפסיכולוג. דיברתי איתו שנה, וזה לא עזר לי. אז מה כן? ואז אני אומרת לו, אוקיי, יופי שהיית אצל פסיכולוג. הפסיכולוג מתמחה בחרדות. באיזה שיטה הוא מטפל? באיזה כלי? פסיכולוגים בדרך כלל עושים לחרדות, הם עושים CBT. השאלה אם הפסיכולוג הזה הוא עשה לך CBT, מה הוא עשה בעצם? איזה טכניקה הוא פעל? אז הוא אומר לי, לא יודע. אני אומרת לו, רגע, כשאתה הגעת כאילו, אתה יודע האם הפסיכולוג הזה הוא בכלל מתעסק בחרדות? יופי שהלכת לפסיכולוג. זה כמו שעברת את הרגל והלכת לרופא. אני אגיד לך, אבל איזה רופא הלכת? הלכת לרופא שהוא אורתופד או שהלכת לסתם רופא? לא יודע, הלכתי לרופא. אם אני אלך לרופא אף אוזן גרון עם רגל שבורה, האם הוא ידע מה לעשות עם זה? זה לא ההתמחות שלו. אם אני אלך לרופא שיניים ואני אגיד לו יש לי חום, יש לי דלקת בגרון, הוא ידע מה לעשות, הוא רופא שיניים. אז אותו דבר גם עם התחום של בריאות הנפש. אם אני סובלת מחרדות ואני רוצה לטפל בחרדות, אני צריכה ללכת למישהו שמתעסק בחרדות. ובנוסף, אני צריכה שהמטפל הזה יתאים לי. אני רואה הרבה פעמים אנשים שניסו כמה טיפולים, הלכו לכמה מטפלים, אפילו אם זו אותה שיטה. זה לא קשור בשיטה, הרבה פעמים זה לא קשור בשיטה, לפעמים זה גם קשור בשיטה, לפעמים צריך פשוט להחליף שיטה. אבל העיקר הוא המטפל עצמו, ולפעמים מחליפים כמה מטפלים, ופתאום מגיעים לאיזה מטפל, שיש להם חיבור איתו, ושמרגישים שהוא מבין אותם, והוא ממש כאילו קורא להם את המחשבות, מצליח לדבר את הרגשות שלהם, קולע בדיוק לדברים שלהם, מבין אותם, מכיל אותם, והם מרגישים חיבור טוב איתו, מצליחים להיפתח, ופתאום הם רואים גם התקדמות. וזה טיפול טוב. הם כבר בחודש הראשון מרגישים איזושהי התקדמות. הם מסיימים את המפגשים באיזושהי תחושה טובה. יכול להיות שיהיו גם מפגשים שהסתיימו בתחושה לא טובה, וזה בסדר. לפעמים עושים ירידה לצורך עלייה. אבל עצם החיבור, אני מרגיש שאני מחובר אל המטפל הזה, וזה לא סתם טוב. הלכתי אליו. כמו שאנחנו הולכים לפעמים לרופא משפחה סתם. שומע דוקטור, כואב לי הגרון, אני רוצה לבדוק מה זה. פותח, מסתכל, אומר אוקיי, אם זה דלקת או לא דלקת, מה זה שום דבר, תנוח, תשתה תהיה בסדר. אין לנו חיבור איתו, אבל גם הפנייה שלנו היא לא פנייה דחופה, היא לא פנייה חמורה. אם עכשיו אני סובלת מכאבים עזים, וצריך לגלות מה זה, וצריך לעשות הרבה טיפולים, הרבה בדיקות, להבין מה זה, משהו שהוא קצת יותר מורכב, אז אני מן הסתם, אני אברר גם ללכת לרופא שהוא טוב, רופא שמבין אותי. אם אני אכנס לרופא במפגש הראשון, הוא יהיה מאוד קר אליי, אני ארגיש שהוא לא מקשיב לי בכלל, שאני גם לא מעניינת אותו, שהוא גם אולי מתקמצן עליי עם הבדיקות, הוא לא רוצה לעשות לי יותר מדי בדיקות, אני ארגיש שלא אכפת לו ממני, אני לא אשאר אצלו, נכון? אני אחפש רופא אחר, שאכפת לו ממני, שהוא הולך באמת לבדוק מה יש לי, ולעזור לי ולטפל בזה. אותו דבר גם עם בריאות הנפש שלנו. זה מאוד חשוב שנמצא מטפל שמבין אותנו ויכול להכיל אותנו, ואנחנו מרגישים איתו טוב. אנחנו מרגישים איתו חיבור. אז אם אתם נמצאים או הייתם בטיפולים שלא עזרו לכם, תדעו שעצם החלפת הטיפול, עצם החלפת המטפל יכולה לעזור לכם. יכולה לשנות את כל המצב. הרבה פעמים אנשים פשוט מוצאים את המטפל הראשון וסוגרים איתו. טיפול בחרדות, הנה עשיתי בגוגל טיפול בחרדות, והראשון שעלה, התקשרתי אוקיי, יאללה, נשלם לו. או מצאתי איזה מכון שמטפל בחרדות, יופי, יאללה, בוא נלך למכון הזה. מה זה מקדונלדס? כאילו, מה עכשיו אני הלכתי, אמרתי, יאללה, לא משנה, כל סניף של מקדונלדס, אותו דבר, בסדר. ממש לא. אני צריכה לדעת מי המטפל, קודם כל. לראות אם אני מתחברת אליו.
עכשיו, יכול להיות שאני אלך למכון כזה, ויחברו לי איזשהו מטפל, ויהיה לי איתו חיבור. מזל! אולי לא. אני צריכה קודם כל לדבר איתו קצת בטלפון. לראות איך הוא מרגיש לי. איך מרגיש לי לדבר איתו? האם הוא מבין אותי? האם אני מרגישה שהוא יכול להכיל אותי? שהוא מבין מה זה, מה אני עוברת? שהוא אכפתי, נעים לי איתו? האם אני מרגישה איזה משהו כזה או שאני עוד מספר? כי אם אני עוד מספר, אז אני לא ארגיש מספיק פתוח לבוא ולשים את כל הבעיות ואת כל הכאב על השולחן, ולהרגיש שהוא יכול לעזור לי לפתור אותן. ולכן זה חשוב לבחור את המטפל. לפעמים אנחנו נבחר מטפל לא טוב, זה יכול לקרות, כולנו עושים טעויות. צריך להתנסות בשביל לדעת, וזה בסדר. וזה גם בסדר להפסיק את הטיפול. זה גם בסדר להגיד, אתה לא מתאים לי. זה בסדר להגיד, אני מעדיף לעבור למטפל אחר. זה בסדר. בתור מטפלים, אנחנו רוצים שיהיה הדבר הכי טוב למטופל. ואם המטופל מרגיש שאנחנו לא יכולים לעזור לו, זה בסדר. חשוב לנו שהוא ירגיש טוב. לא שאנחנו נרגיש טוב, אלא שהוא ירגיש טוב. ואם הוא ירגיש טוב אצל מטפל אחר, אז אנחנו משחררים באהבה. חבל לבזבז את הזמן, את האנרגיה של כל אחד מאיתנו. תרגישו חופשי לשתף את המטפל שלכם. אם אתם רוצים להפסיק את הטיפול, אם אתם רוצים לעבור, תרגישו חופשי לבקש לשוחח עם המטפל בטלפון. גם אם אתם הולכים לאיזשהו מכון, ואומרים לכם שיצמידו לכם מטפל, שיבחרו לכם את המטפל שהכי מתאים לכם, אף אחד לא יכול לדעת איזה מטפל הכי מתאים לכם. אף אחד. יכולים אולי להגיד לכם איזה שיטת טיפול הכי מתאימה לכם, אבל לא יכולים להתאים לכם את המטפל. אתם צריכים לדבר עם המטפל לפני. אז גם אם אתם הולכים לאיזשהו מכון, ואומרים לכם, אני אתאים לכם את המטפל הכי טוב עבורכם, תגידו לו, אוקיי, תודה רבה, אני רק רוצה לפני הטיפול לדבר עם המטפל הזה בטלפון, אם זה בסדר. ואז דברו איתו בטלפון, תראו איך זה מרגיש. אם יש חיבור ואתם מרגישים איתו טוב, תתחילו. אם לא, אז תבקשו מישהו אחר, וזה בסדר. אני מאחלת לכם בהצלחה, זה לא פשוט. לחצו כמובן יירשם כמנוי, וואו, שכחתי מזה, ותעשו לייק. וכמובן, אם יש לכם עוד שאלות, תוסיפו לי כאן בתגובות, אני אשמח לענות לכם ואולי לעשות על זה עוד סרטון. ושיהיה לכם בהצלחה. ביי!